היי, האם אתה מחפש דרכים לשמור על קשר עם המבקרים באתר שלך? האם אתה מחפש דרכים להעביר מסרים לכל אלו המעוניינים לשמוע מה יש לך לומר? אלפי בעלי אתרים, בדיוק כמוך, שומרים על קשר עם קהל היעד שלהם באמצעות מערכת הדיוור של מסר 10. בלוגר, אנחנו יכולים להפיץ את הבלוג שלך לקוראים נוספים. עמותה, נסייע לך לשמור על קשר עם החברים. ואם אתה בעל עסק, נעזור לך להפוך לקוחות פוטנציאליים ללקוחות משלמים. אז ככה זה עובד. צרף טופס הרשמה לאתר האינטרנט שלך בעזרת כלי הדיוור שלנו, אנשים ייכנסו לאתר שלך וירשמו, וככה רשימת הלקוחות שלך תצמח במהירות. המערכת שולחת בצורה אוטומטית סדרה של הודעות אימייל לכל מנוי חדש. ההודעות האלה יעזרו לאותם מנויים לדעת יותר על המוצר או השירות שאתה מספק. באמצעות מערכת הדיוור של מסר 10, תוכל גם לשלוח ניוזלטר וליצור דפי נחיתה שיראו מצוין גם במחשב וגם בסמארטפון. ובעזרתם להודיע על מבצעים חדשים, אירועים ועוד חדשות טריות. אתה רוצה שהאימיילים שאתה שולח יראו יותר מקצועיים? אין בעיה. לנו יש תבניות מוכנות ומקצועיות שיעזרו לך בעיצוב ההודעות, בהן תוכל גם לשלב גרפיקה ותמונות. אנחנו אפילו יכולים לעזור לבלוג שלך, כך שאימייל אוטומטי יישלח ברגע שאתה מפרסם כתבה חדשה. לא משנה אם אתה בלוגר, ארגון או בעל עסק, מסר 10 עוזרת לך להגיע לקהל היעד שלך. בוא לראות מה מסר 10 יכולה לעשות עבורך.